הסיפור שלנו היום מתחיל בחתונה, שאם מסתכלים מבחוץ, from the outside, אם מסתכלים מבחוץ, היא נראית כמו חתונה רגילה. יש כלה יפה עם סמלה לבנה, היא צעירה, בת 24, והכל נראה רגיל, אבל משהו אחד קצת מוזר. כי הכלה, כשהיא הולכת בחתונה, היא הולכת עם אבא שלה בצד אחד, ובצד השני יש ילד קטן בן 7. מי זה הילד הזה? קוראים לו סאלח אחמד. מה הקשר בין הכלה היפה והצעירה והילד הזה? יש קשר ממש משוגע, וקשה אפילו לספר. קייסי ווילסון היא הכלה. היא רק בת 24, אבל היא כבר אימא. ולא רק אימא, היו לה תאומים, תאומים זה טווינס, תאומים. ולפני 2 היא הלכה לקחת את התאומים מבית הספר, והייתה תאונת דרכים, a car accident, ואחד מהתאומים, מיילס, הוא נפטר, he passed away, הוא נפטר. וזאת הייתה טראומה מאוד מאוד גדולה לקייסי ווילסון, ומתוך כל הכאב והצער, היא החליטה לקחת את האיברים, his organs, לקחת את האיברים שלו ולתרום אותם. והם נתנו אותם לבית חולים, והבית חולים שם אותם אצל הרבה ילדים, ועם המוות והכאב והצער, הם גם נתנו חיים להרבה מאוד ילדים. ואחד מהילדים האלה היה סאלח אחמד, והוא עכשיו בן 7, זה ממש קרה עכשיו, הוא עכשיו בן 7, והמשפחה של קייסי היא הייתה כל כך בצער וכל כך בכאב, הם היו פשוט בהלם, הם לא דיברו עם המשפחה של סאלח, הם רק היו קצת בקשר באינטרנט, ואחר כך לאט לאט היו יותר, אבל הם אף פעם לא נפגשו. וביום של החתונה היא התקשרה אליהם והיא אמרה, אני רוצה שאתם תבואו לחתונה שלי, אני אבכה קצת, אני רוצה שאתם תבואו לחתונה שלי ושאנחנו ניפגש בחתונה. וזה הפעם הראשונה, זה הפעם הראשונה שקייסי פגשה את הילד הקטן הזה, שהלב של הבן שלה, מיילס, בתוך הלב שלו. אז הוא הלך איתה לחופה, והוא הלך יחד עם אבא שלה, והם הלכו ביחד, וכשהם הגיעו לחופה, הוא הביא לה סטטוסקופ. הוא הביא לה סטטוסקופ והיא שמה, והיא הקשיבה ללב, והיא יכלה לשמוע את הדופק, the pulse של הבן שלה. היא אמרה, זה הרגע מאז מה שקרה, אני הרגשתי הכי קרובה אליו. וזה קרה בזמן של החתונה שלה. וזה פשוט מראה לנו שמתוך הכאב הכי גדול שבן אדם יכול להרגיש, יכולים לצאת חיים חדשים ונתינה וחיבור. יש אנשים כאלה מדהימים שבזמן של הצער והכאב הכי גדולים יכולים לחשוב על אחרים, ואנשים כאלו הם עושים את העולם יותר טוב ונותנים לנו תקווה. אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, וזה היה חדשות אופטימיות בעברית קלה, שיהיה לכולנו חדשות טובות, בשורות טובות וחיים טובים לנו ולכל העולם.